לפני שנראה טבלה מעניינת על מזל הקצולה אלול, נראה גימטריה מעניינת, אליהו הגואל, המשיח בן דוד, 520. מזל פצולה, 520. על פי הסוד ידוע ש-52 זה שם השם שקשור בעולם המלכות, עולם העשייה. 10 פעמים זה רמז כבר על השלמות שלו, ידוע, יסוד גדול בקבלה. אם כן, אם את מעניינת, 520, גם 5 ו-2, זה 7. משמעות מעניינת. בכל זאת נראה פה טבלה שמופיע פעם אחת בתורה, מזל פצולה. אתם רואים פה מזל פצולה פעם אחת בתורה. בהגבלה, בעצם במרכז, יש אלול, באלול, חודש אלול, זה מתי שיש לנו מזל פצולה. והמעניין לי גם יותר כמובן, הפסוקים שמלמדים איך צריך להתנהג בחודש אלול. ויראת מאלוקיך, כי אני השם אלוקיך, ועשיתם את חוקותיו ואת משפטיו תשמור. כן, ידוע, שירה, כתוב בספרים, שירה בעצם מסמל את הפתולה, כן? שזה כן, עירה, פתולה, את הצהרה, את היסוד, עם ישראל, פתולת ישראל, חודש אלול, עם התשובה, כמובן, צריכה להתחיל מחדש, זו התשובה. התשובה השלמה היא לבטל את העבר, את העבירות, ולהתחיל מחדש כמו פתולה, לכן ישראל נכים פתולות ישראל, וזה הרעיון של חודש אלול, הוא חודש התשובה, והמזל הוא מזל פתולה, כי פתולה, גם כתוב בספרים שפצולה בעצם יש לו ביטולה, ביטול, היא מבטלת את עצמה, זה יסוד הקידושין גם כתוב, שהיא מבטלת את עצמה, כמובן. אבל יש פה עניין של פצולה וביטול, וזה היסוד של חודש אלול, חודש התשובה, לכן מזל פצולה. ו... העירה, וכמובן, מה שפה, היום הזה, כן, אומר הרבה שהיום זה ראש השנה, היום הזה, בעצם כל יום, יהיו בין החג החדשים, היום הזה, השם אלוקיך מצפך לעשות את החוקים האלה, מצפטים, ושמרתם ועשיתם בכל ברכה ובכל נפשך, מה שני פסוקים יסודיים של חודש אלול. מה שחשוב, באלול זה חזק את האמונה, ידוע, למען תדעות בשם השם, האמונה, חיזוק התפילה, מופיע פה התפילה כמובן, אני לדודי ודודי לי זה, תפילה, אמונה, וכמובן לימוד התורה שמופיע פה. ובזכות זה, אומרת לנו, הטבלה הזאת, נזכה לאליהו, נזכה לבן ישי, כן, אליהו הגואל ובן ישי ובן דוד, שיביא לנו גאולה, כן, דילוג די קטן של הגאולה, אז עם וב זה גאולה שלמה, כן, הגאולה, והיא תציל אותנו ממגפה, יש פה גם מגפה, כן, אני מרמז שמה שצריכים היום גאולה מהמגפה, מהקורונה, ליומן, והשנה, אני מקווה שזה השנה כבר, אין הרבה זמן, רק שבועיים, אבל, ה-תש"פ עדיין, הוא ייתן השם באמת שמזל פצולה אלול החודש הזה, נרבה בתפילה, בתורה, חזק את האמונה, חזק את העירה, ושמירת התורה והמצוות, ואז נזכה לאליהו, בן ישי, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.